פנים, מעזות פנים, אדם פרק הרע מיצר הרע, משכן רע, מדין קשה, בן ברית, בן שנו בן ברית. אף על גב, וקאי מקצוץ עלי דרבי. פירוש, פירש רשי זל, מעזי פנים שלא יתגרו בי. מעזות פנים שלא יוציאו עליי שם ממזרות. עד כאן. רצה לומר בפירוש הזה, כי מה שאמר מעזות פנים, אנו שלא יהיה נחשב, או נחשד בעזות פנים, דיינו ממזרות. אז כאילו שלהציל אותי מעזות פנים, הכוונה להציל אותי משם ממזר. כי אמרנו שעז פנים הוא ממזר, כך ראינו במסכת קלה, אז רבי התפלל שלא יגידו עליי שאני ממזר. ואין הלשון מיושב כלל, כי למה להגיד ככה? למה לא אמר תגיד מפורש שלא יגידו עליי שאני ממזר? ועוד, בשביל שישיר עליו שם ממזרות, לא יהיה ממזר. מה זאת אומרת? מה זה לא יוציא השם ממזרות? זו שאלה עניינית, האם יתקיים ממזר או לא ממזר? מה זה משנה מה שהוציאו עליו שם ממזרות? מה זה להציל? צריך להציל אותי מזה. לפיכך נראה כי שני דברים יש. מה שאמר מעזי פנים, שהם מתחברים ביחד, וכאשר הם מתחברים ביחד, הם מתגרים באחר, שמתקשרים ביחד על אדם. וכאשר מתחברים ביחד, מעיזים. אף שבעצמם אינם כל כך עזים, הכל מקום כיוון שיש כאן מסייע מעיזים. כמו שאמרו מסכת יבמות, כיוון די כעד אחד הם מסייע באדם מעיזה או מעיזה. אחר כך אמר, מעזות פנים הוא אחד, שהוא מיוחד בעזות ביותר, וזה נקרא עזות פנים. אפשר לומר, כי דעת רשי כך, מתחילה אמר מעזי פנים שלא יתגרו בי, אין אחד מתגרה באחר כלא יוכל לו, ושניים מגרים בו, וזהו מעזי פנים. אבל עניין להוציא כל המזרות, גם אחד יכול. כך פירש, מעזות פנים שלא יוציאו עליי שם המזרות, כי דבר זה גם אחד יכול, רק מה שאמר שלא יוציאו עליי, אין מוכח כך. כן, אז ראינו בפעם הקודמת שעזות פנים יש לה שתי בחינות. בחינה אחת, שעז פנים הוא לא מקבל הדרכה ממי שגדול ממנו. והבחינה השנייה זה שעז פנים יש בו תקיפות ויש בו בתוקף שלו הוא מתנגד, יש בו התנגדות, יש בו מרד, רצון לפגוע באחרים, להזיק לאחרים אולי. לא רק כמו שאמר בתחילת הפרק השני, שמעיז פנים נגד אחר, מטריס כנגדו פנים מול פנים, וזה הדגש במילה עזות פנים ועזי פנים. וגם כאן, כיוון שהרבי התפלל על עזות פנים, זאת אומרת שרבי הדגיש את הצד הזה של ההתנגדות אליו. אז שתצילני מעזי פנים, אם אתה אומר תצילני, זה בהכרח מאנשים שמתקיפים. כי אם זה לפי הפירוש הראשון, שעזי פנים הכוונה אנשים שלא מקבלים, אז אין מה להתנצל מזה. הם לא מקבלים, זה באמת לא טוב, הם לא מקבלים, אבל אין מה להינצל. מה שייך להינצל ממישהו שלא מוכן לקבל הדרכה. הוא לא מוכן לקבל הדרכה, חבל, זה לא טוב, זה שלילי, אבל מה הצלה? אלא ודאי, אומר המהר"ל, שלהינצל פה, זה ודאי זה לפי הפירוש השני, שעזי פנים, לפי הבחינה השנייה, שהכוונה מישהו שהוא תקיף נגדי, כן? שהוא מורד בי. אז רבי, שהוא היה המנהיג של כלל ישראל, והוא מורה התורה לעם ישראל, אז הוא חרד מאוד, שמא יבואו מטריסים ומתנגדים ויפריעו, יעיזו פנים כנגדו, וזה מאוד יזיק, זה יזיק לכלל ישראל, זה לא עניין אישי שלי, רבי, שהוא יעיזו נגדי פנים. זה רבי היה ענב, ענב שבענבים. המשנה אומרת שמי שמת רבי בטלה ענבה, אלא זה נושא כלל ישראלי. כשיש עז פנים, אז הוא יכול לבטל את כל הסדר, את כל התורה, את כל ההדרכה, את כל ההנהגה. זה דבר מאוד מאוד מסוכן. אז זה הצלה שהיא הצלה שיש לה המון המון השלכות. אלא שרבי מבחין שיש שני סוגים בתוך עזי פנים שמורדים, שמתנגדים, שמטריסים. יש עזי ויש עזות. עזי לשון רבים, זאת אומרת שכמה עזי פנים ויחד מסייעים זה לזה. זאת אומרת שיש סוג של עזות פנים שהיא, הכוח שלה הוא
תחושה שאתה לא לבד. זה סוג של עזות פנים. זאת אומרת, העובדה שהאדם רואה שיש עוד כמוהו, שעוד אנשים שחושבים כמוהו, גם הם לא מרוצים, הוא מקבל מזה לאט לאט כוח, והכוח הזה, הכוח המצטבר, יוצר כוח התנגדות. התנגדות לסדר. כן, האדם רואה שיש עוד אנשים שחושבים כמוהו. אז הוא מקבל מזה כוחות, וזה יוצר עזות פנים של דמיון. זה דמיון כזה. כי אתה רואה שיש עוד אנשים, אז זה יוצר לך תחושה כזאת, שהנה, זה נכון, זה כנראה, אתה רואה, זה נכון, יש בזה, אני לא היחידי. אבל זה דמיון גמור. כי הדמיון הוא מתלהב מההצטברות, מהעובדה שיש עוד. אז זה מצית כזה, איזה רגש כזה שיש, של הצלחה, של כוח. אז זה הזות של בנויה על דמיון, כמו שהגמרא ביבמות אומרת, שם הגמרא אומרת שעל אישה, שאנחנו חוששים שאישה באה ואומרת שבעלה מת, אז אנחנו לא מאמינים לה. למה לא מאמינים לה? כי אולי היא אומרת מדמיינת, יש בדי דמי, יש לה דמיון. אבל אם עד, ואם עד אחד מגיע, אז הגמרא אומרת, היא עד רבה, הדמיון שלה עוד יותר ממוצת. כי אפילו גם הוא אומר כמוני, אז רק הדמיון עוד יותר משתכלל. אז יש סוג כזה של עזות, של ביטחון, מעיזה ומעיזה, ביטחון עצמי, שהכוח שלו הוא מהדמיון של עוד. הנה, יש הרבה ועוד. יש למשל בקוזרי, במאמר, בתחילת הספר, שהוא מתאר את שהנוצרי מדבר, שהחכם הנוצרי מדבר, אז הוא אומר, כן, הרבה הצטרפו אלינו, הרבה עמים, הרבה אנשים, והיה לנו הניצחון. זאת אומרת, העובדה שהרבה אנשים חושבים כמוני, אז זה מצית איזה רגש כזה, שהנה, זה כנראה, זה יוצר איזה עזות כזאת. זה עזי פנים, ויש עזות פנים. עזות פנים, שיש אדם אחד, ואז מה שמעניין, מה שנותן לו את הכוח להיות עז פנים, זה לא הדמיונות, והרגש הזה של הקבוצה, אלא תפיסת עולם. יש פה בעיה אידיאולוגית, יש פה תפיסת עולם של הזאת. הוא אדם אחד, מי שמעיז לבד, זאת אומרת שיש פה הכרה, וצריך לדעת להבחן איך להתמודד. כי צריך לדעת איך להינצל. יש להינצל מכוח ציבורי, מתנועת מסחף חברתי, ויש להינצל מאידיאולוגיה, להינצל מ... דעה לא נכונה, אז צריך לדע תמיד על מה להתפלל וממה להינצל בדיוק. הוא רוצה ליישל לפי זה שגם רשי, גם זה אולי כוונתו בצורה ברמז, שלהוציא קול זה בעצם לשון יחיד ולא לשון רבים, כי גם אחד יכול להוציא קול. פרק חלק אמר רב נחמן חוצפה, אפלילו כלפי שמיה מהני, ניגר הכתיב לא תלך עמהם, הקדוש ברוך הוא אמר לבלעם לא ללכת, ושבילם לא מקשיב, לא מקשיב, אבל בסוף כאילו הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, תלך, קום לך איתם. אז כאילו החוצפה של בלעם היא, הוא הצליח כביכול להשיג מה שהוא רוצה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, תלך. אמר רב ששת, חוצפתה זה מלכותה בלא תגה, מלכות בלא כתר. תכתיב, אנוכי היום רך ומשוח מלך, ואנשים בני צרויה קשים ממני. זאת אומרת, דוד, אני המלך, לי יש את הכתר, אבל בני צרויה, כלל שהם קשים, הם יותר חזקים ממני, כאילו מצליחים להיות יותר תקפים ממה שאני רוצה. רוצה לומר כי החוצפה כל כך גדול כוחה, עד המעני כלפי שמיה. אף כי החוצפה היא מידה מגונה, והיא מידה רעה ביותר מאוד, אפילו אחי כלפי שמיה, מעני חוזק ותוקף המידה הזאת. כי הוא יתברך, עושה רצון הנבראים, עושה רצונו מחמת חוזק ותוקף שלו, וזה מבואר. רב ששת אמר, כי חוצפתה הוא מלכותה בלא תגה, רצה לומר כי הזאת הוא כוח נבדל בלתי גשמי, לפי כוחו ותוקף פעולתו, שהגשמי החומרי אינו פועל כל כך, לכך מתייחס החוצפה שכוחו גדול אל כוח נבדל מן הגשמי. ולכך החוצפתה הוא מלכותה, שהמלך יש לו כוח אלוקי נבדל, לכך היו מושכים המלכים בשמן קודש, כאשר ניתן להם מלכות, שדבר זה מורה על מעלה נבדלת. והם נותנים כתר בראש, ומורה על מעלה ופאר שמקבל הנשמה שהיא בראש. וחוצפתה היא מלכותה, אבל היא בלא תגה. כלומר, תגה מורה על מעלה עליונה קדושה שיש למלך. חוצפה אם שהיא מלכותה, כי מי שיש בחוצפה יש לו כוח לפעול, כמו שבארנו, אבל היא כוח בלתי קדוש.
רק כוח תמה. וכך אמר שהיא בלא תגה, שהתגה מורה על כוח נבדל קדוש, כי התגה היא על הראש. הדבר זה אינו בחוצפה. ולא בא לשבח החוצפה. ראה כמה גדול כוחה, שיהיה אדם נשמר ונזהר ממנו. כן, אז המימר הזאת אמרן ממשיכה את תפילתו של רבי, שרבי מתפלל מריבונו של עולם שיציל אותי מהזה פנים וזאת פנים, זאת אומרת שזה דבר מאוד חזק. הזאת פנים זה דבר בעל תוקף מאוד גדול, הוא כך חזק שצריך להתפלל, להינצל מזה, זה מאוד מאוד מסוכן. ולכן צריך מאוד מאוד להישמר ולהיזהר מהזה פנים. החוצפה יש לה כוח. מה הכוח של החוצפה? הכוח של החוצפה, כמו שאומר החצוף, יש לו, הוא בטוח כל כך בעצמו, שוכנע שהוא צודק, משוכנע שהאמת איתו, אז אי אפשר להתווכח איתו בכלל. ולא רק שאי אפשר להתווכח איתו, אי אפשר לחנך אותו, אי אפשר להגיד לו כלום, וזה גם לא משנה מה שתגיד לו בכלל. אז במובן הזה, החוצפה מענה כלפי שמיה, מה זאת אומרת מענה כלפי שמיה? הקב"ה, אין לו מה לעשות איתו. מה, הוא יגיד לו לא? הוא יגיד לו אסור? הוא יגיד לו יעניש אותו? כל מה שריבונו של עולם יעשה, הוא לא יקשיב. כי מי שהוא חצוף, זאת אומרת, הוא כל כך מלא ביטחון, שלא יעזור שום דבר, שום הדרכה אלוקית, לא איסורים, ולא, שום דבר לא יועיל. אז כביכול, הקב"ה כבר נותן לו לעשות מה שהוא רוצה, מכיוון ש... אין טעם, אין כתובת בכלל, אין מי לפנות. אז זה דבר כל כך נורא שהביטחון העצמי המופרז, כן, כשהוא יותר מדי גדול, זה החוצפה, אז הוא בעצם ממוטט את כל היכולת של ריבונו של עולם בכלל לחנך אותנו. אין שום חינוך, שום הדרכה. זה בהתחלה הקב"ה אומר לא תלך, אבל אין עם מי לדבר. טוב, אז מי שהוא חצוף, בסופו של דבר הקב"ה נותן לו להיות חצוף, מכיוון שאי אפשר, מה תעשה איתו? אין לך דרך לחנך אותו. זה נקרא שזאת מלכות. מה זה מלך? מלך הוא מחליט. הוא אומר מה עושים. הוא מחליט הכל. אף אחד לא אומר לו מה להחליט. אז מישהו חצוף, הוא מחשיב את עצמו כמלך. אז מה הבעיה בזה? שהוא לא מקבל הוראות מאף אחד. הוא לא מקשיב לאף אחד. הוא לא מתייעץ עם אף אחד. גם לא ריבונו של עולם. הוא מלך. זאת אומרת שאין לזה, אין שום פתח, אין שום קצה חוט לחדור, כן? לכן, אז פנים לגיהנם. גיהנם, זאת אומרת, אין דרך לתקן, אין דרך ליצור איזה שינוי, כי כל פעם שיש חוצפה, זה בעצם מלכות, ומי שהוא חושב שהוא המלך, אז אין דרך לחנך אותו. אלא מה, שזה כמובן אין בזה קדושה בדבר הזה, זה דבר שהוא מלא טומאה, זה כוח טמא, כן? זה לא נבדלות רוחנית, לא כוח אלוקי, אלא נבדלות, כוח נבדל. כוח נבדל זאת אומרת שאתה לא מוכן לקבל שום השפעה, כי גשמיות בסוף, דבר שהוא גשמי, אז הוא עדיין הוא מושפע ממשהו, אפשר להשפיע עליו, אדם שהוא נגיד מאוד גשמי, והוא לא חצוף. ואפשר להשפיע עליו, תביא לו איסורים, אז הוא יזוז קצת, תבין שהוא צריך לזוז, זה לא הולך פה. תביא לו קשיים, תביא לו בעיות, תבטיח לו שכר. אתה יכול איכשהו לנסות לגרום לו לנוע לאיזשהו כיוון, מישהו שהוא גשמי. אבל מישהו חצוף מאוד, הוא לא גשמי, זאת אומרת שהוא אין דרך בכלל, הוא כל כך נחוש, שגם בעזרת פיתויים או אנשים או כל דרך אחרת, אין מה לעשות איתו. אז... זה נבדלות במובן הזה שאין אפשרות להשפיע עליו, אבל זה נבדלות כמובן של טומאה. זה לא נמצא על הראש, כן? זה לא מעלה של קדושה, זה כוח תקיף, מסוכן מאין כמותו. אז למדנו קצת על נתיב ועל הבושה. למדנו עוד נתיב, נכון? זה שני הנתיבים שלמדנו? נתיב התמימות לא למדנו. ונתיב הצניעות גם לא למדנו. אז אולי לימד נתיב התמימות? זה בסדר? פרשת שבוע, כתוב יעקב איש תם. אז נתחיל נתיב התמימות, נראה.
בספר משלי, כי ישרים ישכנו ארץ ותמימים יוותרו בה, ורשעים מארץ יקרתו ובוגדים ישחו ממנו. כמו כל נתיב אחר בספר נתיבות עולם, מתחילים תמיד בפסוק בספר משלי. שלמה המלך עליו השלום בא לבאר מעלת היושר ומעלת התמימות. כן, יש ישרים ישכנו ארץ ויש תמימים יוותרו. יש הבדל בין ישרות לבין תמימות. למרות שזה מידות שמאוד קרובות זו לזו, יש הבדל. ההפרש אשר יש בין שתי המידות האלו, כי בכל מקום נזכור ביחד הרי, כי דכתיב תום ויושר יצרוני, שמור תם, מורה יושר וכן הרבה. ויעקב הוא נקרא איש תם, הוא גם נקרא ישורון, ושניהם נאמרים על אשר אינם יוצאים מהראוי. אבל מה ההפרש ביניהם? אנחנו צריכים לדייק, לעבוד על העמידה הספציפית הזאת, שנקראת תמימות. ההפרש אשר ביניהם, כי הישר מצד שכלו וחוכמתו מתבונן לעשות הישר. והתמים הוא שהולך בדרך הישר מעצמו, בלי שום התבוננות, רק הולך בדרכו בתמימות. יעקב היה לו שתי מידות, שהרי נקרא יעקב איש תם, והיה נקרא ישורון גם כן. אומר המהר"ל הגדרה הראשונה, מה ההבדל בין ישרות לבין תמימות? ישרות היא תוצאה של מחשבה. ישרות זאת אומרת שאדם עשה חשבון הגיוני, הגיע למסקנה מה נכון, מה צודק, מה אמיתי, והוא לפי זה, לפי השכל, לפי מה שנכון, לפי האמת, מנהל את חייו. לכן ישרות היא תמיד קשורה לתורה, להתבוננות. פיקודי השם ישרים. אבל תמים, תמים יכול להיות בלי התבוננות. יכול להיות שיהיה אדם תמים שהוא לא חושב, בלי מחשבה. זאת אומרת, תמימות זה לא תוצאה של מחשבה, אלא להפך. תמימות זה תוצאה של מידה שעניינה חוסר מחשבה. ישרות זה, אני מאוד נאמן למחשבות, תמימות, אני לא חושב. זה אפילו הפוך במובן מסוים. אני לא חושב עכשיו, אין שום מחשבה. בלי שום התבוננות. אנחנו נראה עוד בהמשך שהוא חוזר על זה, שתמימות זה לא לחשוב. אני מחליט לא לחשוב. אומר המהר"ל, שמתי נכון להשתמש בזה, מתי נכון להשתמש לזה, דברים של עצמו נוהג בתמימות, דבר שמגיע אל עצמו. דברים שמגיעים אל אחרים, בזה אינו ראו תמימות. בזה שייך שהיא מתבונן בשכלו לעשות הישר. כן, דבר שאתה מעצמך ברור לך, בתוך עצמך, ואתה לא צריך להתבונן בו, אז אתה לא מתבונן בו. אבל דברים שקשורים לאחרים, זה יותר מורכב. צריך להכיר את הסוגיה, לראות. אז צריך להפעיל, להיות ישר, זאת אומרת, לעשות חשבון, לראות בשכל. מכל מקום, שתי המידות, כאשר הוא אינו שר מן הישר והראוי, או מצד עצמו ותמימות דרכו, שזה תמימות, או מצד שכלו בוחר הישר, שניהם מידות טובות. ושתי המידות האלו, יש להם תכונה, הם תוצאה חשובה, כי ישרים, דענו, מי שבוחר לעשות הישר, תמיד ישכון ארץ, כלומר שיש לו הקיום, וזהו ישכנו ארץ, כי ארץ יש לה הקיום ביותר, מכל היסודות, כדכתיב הארץ לעולם עומדת, והדבר זה נראה בארץ, כי כל היסודות, נעים, יסוד האש מתנועה, יסוד הרוח, יסוד המים, ואין ארץ מתנועת רק נחה. נכך יש קיום יותר לארץ מכל היסודות, כי כל תנועה הוא שינוי. נכך יש שינוי לכל היסודות, וארץ אין לה תנועה. אין שינוי לה, וזה הכתוב אומר, ארץ לעולם עומדת. אבל יש דבר בארץ שמורה לצחיות הארץ, שהארץ עומדת באמצע, כמו נקודה בעיגול. אינו יוצא לשום קצה מן המקום. מי שאין לו קצה מצד המקום, אין לו קצה ותכלית גם מלווייתו, והארץ עומדת באמצע. ואין לה קצה מן המקום, מצד המקום, אין לה קצה גם כמצד הווייתה. וזה אומרה פרק דרבי אליעזר, לעתיד הכל קלה חוץ מן הארץ. תכתיב כי השמיים כעשן נמלחו וארץ כבגד תבלה, כמו מי שפושט הבגד וחוזר ולובש. והישר גם אינו נוטה אל הקצה, נקח ישרים ישכנו ארץ כמה שיהיה להם קיום ונצחי. כי כך ראו להם אשר הם ישרים וישרים.
ותמימים גם כן אינם יוצאים לשום קצה, רק נשארים בתמותם, ואינם יוצאים בתחבולה מן התמימות גם כן. הם יוותרו בה, כפי מידתם שהם נשארים בתמימות ואינם יוצאים חוץ. כך יהיו נשארים בארץ שהוא מקום האמצע, שאינו יוצא חוץ. אף יראו פורענות, לעולם הם נשארים. פירשנו בתחילת מסכת אבות, שתי אלו מידות שהיו ביעקב תם וישרון, גרם ליעקב שלא מת. אומר המהר"ל שגם ישרות וגם תמימות, עם ההבדל שביניהם, עיקר ההגדרה שלהם, של ישרות ותמימות, זה שאין שינוי. שאין מוכנות לנוע, להשתנות. והוא מגדיר קצת יותר אפילו בתמימות, שהוא לא יוצא החוצה. אינם יוצאים חוץ. והוא מדבר על זה שהם עומדים באמצע ולא יוצאים לקצה. כלומר, שלאדם יש עיקרון שהוא מאמין בו. בין אם העיקרון הזה שהוא מאמין בו זה בגלל שהשכל מחייב האמת. ובין אם לא צריך ברורים שכליים. זה מעצמו, ברור לו. ויש לחצים. לחצים מהעולם. יש המון המון לחצים ובעיות והתמודדויות וכל מיני דברים שלא מסתדרים ושמפריעים, שאמורים להזיז, אבל הוא לא זז. לא זז מהעקרונות שהוא מאמין בהם. זאת נקראת תמימות או ישרות, ולכן עיקר העניין של התמימות והישרות זה ההנחה, הקיומיות, זה שאין תזוזה, לא מוכן לזוז. אין שום דבר שיזיז, לא יניע אותו, כמו שהארץ היא לא נעה, היבשה היא דבר מאוד יציב, והיא לא נוטה לקצה, יש בה יציבות, זאת אומרת זה נקרא הקיום הנצחי, ערך מוחלט, אתה לא נותן לדברים החולפים, המשתנים, לאירועים השונים, לעניינים, האינטרסים השונים, להסיט אותך. זאת נקראת תמימות. כמו שיעקב אבינו יושב אוהלים, זאת אומרת הוא באוהל, הוא לא מוכן לצאת. יושב, איש תם, יושב אוהלים. אני יושב, אני בתוך אוהל, לא יוצא החוצה. מה זה לא יוצא החוצה? שום דבר לא יכול לגרום לי לצאת החוצה. אין מה, אז זה אני, שום דבר לא ימשוך אותי, יגרום לי לצאת מהזהות שלי, מהעצמיות שלי, מהאוהל שלי. מעולם הערכים שלי, זה הערכים, זה אני, שום דבר לא יכול לגרום לי, מה שאין כן עשיו, איש שדה. זאת אומרת שהוא יוצא החוצה. אז כיוון שהוא יוצא החוצה, הוא מאוד מושפע ממה שקורה בחוץ, אז החוץ מזיז אותו. אם למשל משתלם לו לרמות, אז הוא מרמה. אם משתלם לו לצוד, הוא צד. זאת אומרת, העולם הערכים שלו הוא מאוד גמיש, הוא מאוד לא יציב, תלוי מה קורה בחוץ. לפעמים קורה בחוץ ככה, לפעמים מול יצחק הוא ככה, מול זה הוא ככה, כל פעם משהו אחר, לפי מה שהמציאות החיצונה מעקמת אותו, ויעקב לא. יעקב הוא משהו, נאמן לעצמו. זה מה שאומר כאן, שיעקב היה תם וישרון, ולכן הוא לא מת, יעקב. כי מה זה מוות? מוות זה לתת לעולם להשפיע עליך. כל מוות זה בעצם לתת לה מציאות לחיידקים, למחלות, לסכנות, כל מיני דברים במציאות לחול עליך. אדם שהוא לא נותן לשום דבר בעולם החיצון להשפיע עליו, אז הוא לא מת. הוא נצחי, כי הוא לא מושפע מכלום. הוא דבק בעולם ערכי מוחלט, בעולם ערכי הוא נצחי, והוא מזוהה עם העולם הערכים, הוא אף פעם לא זז ממנו, אז הוא נשאר. העולם הערכי נשאר, גם הוא נשאר. הגמרא אומרת שיעקב אבינו לא מת. נכון? לעומת זאת, רשעים מארץ יכרתו. זה הפוך מישרים, שההפך מיושר זה רשע. ישר אינו יצא מהדרך ישר כלל. ההפך התמים זה בוגד. מה זה בוגד? בתחבולותיו, תחבולות. הוא חוזר על המילה תחבולות גם לפני כן. שההפך מתמים זה מי שעושה תחבולה. תחבולה זה להפעיל מחשבה במקום שלא טוב להפעיל אותה. שלא נכון להפעיל אותה. יש מצבים בחיים שלחשוב זה לא נכון. ואנחנו בהתחלה של מטיב התמימות, אבל יש פה שני פרקים, אבל נתחיל להגדיר כבר איזושהי הגדרה ראשונית. בדרך כלל אנחנו יודעים שדווקא לחשוב זה טוב. אבל בהמשך הוא יגיד
שהתמים זה שאין בו תחבולה ואין בו חוכמה. הוא לא מתחכם, נגיד בהמשך, מידת התמימות שאינו מתחכם בתחבולה. זאת אומרת שיש מצבים בחיים, יש נושאים בחיים, שמי שחושב, אז הוא רע מאוד. זה נורא והיום. כן, אני אתן דוגמה. חשיבה היא... מה? תחבולה זה חשיבה יתרה. חשיבה יותר מושקעת, יותר מדי לחשוב. עכשיו לפעמים זה, במלחמות זה טוב, מול מחבלים זה טוב, תחבולה, לחשוב הרבה. אבל יש נושאים שלחשוב יותר מדי, זה סימן רע מאוד. זאת אומרת, אם חס ושלום, נצייר דוגמה פשוטה, אם חס ושלום, פתאום מישהו פה יחטוף התקף לב ויתעלף באמצע הכיתה, ואנשים יתחילו להגיד, רגע, רגע, אם זה נכון להגיש לו עזרה, בוא נחשוב. זה טוב להגיש עזרה, זה לא טוב, זה נכון, לא... זה מטופש לחשוב. זה לא הזמן לחשוב עכשיו. מה יש לחשוב בכלל? מה אתה מתלבט? על מה אתה חושב? המחשבה פה היא לא רלוונטית. הוא ברור, מה עושים? מגישים עזרה, מה השאלה בכלל? כשאתה חושב, זאת אומרת שיש פה נושא שצריך לחקור אותו. מה צריך לחקור פה? אין מה לחקור. ולמה כלפי הגמרא צריך להתנהג בתמימות? לגבי? כלפי עצמך, שהעולם צריך... זה כלפי עצמי. כלפי עצמי. זאת אומרת, ברור לי שאני צריך להגיש עזרה. אז אני תמים. אין ספק שאני צריך להגיש עזרה. זה לא שאלה בכלל. אין לי שאלה. ביני לבין עצמי, אני ברור לי שאם בן אדם מתעלף פה, אני נראה... אין לי, לא צריך לחקור את זה. אני לא צריך ללמוד את זה, לא צריך לברר את זה. אין לי מה להתלבט על זה, אני לא צריך לשאול את זה. זה ברור לי כשמש. זה נקרא תמים. גם השני צריך להגיש עזרה. כן, אבל אני לא יכול להגיד לו, אתה לא יכול, לא יודע מה הוא, אולי, לא יודע, אולי הוא יש לו בעיות נפשיות, אני לא יודע מי הוא, לא מכיר אותו. אז אני לא יכול, אתה חייב להגיש עזרה. תלוי, מי הוא, מה הוא, אני לא יודע, אני לא יכול לשפוט אותו סתם. אבל את עצמי אני יודע שאין לי מה להתלבט בזה. אין מה לחשוב על זה. זה תגובה תמימה. תגובה תמימה זאת אומרת שהמחשבה פה היא באוכרנו, המחשבה פה היא עקומה, היא שלילית, זה נקרא תחבולה. מחשבה שהיא לא במקומה. אם מישהו יגיד לך, בואו נלך לגנוב, אז אתה אומר לו, לא רוצה לגנוב. למה לא? אין לי הסבר למה לא. וגם לא צריך שיהיה לי הסבר למה לא. לא, נקודה. אני לא, אין לי הסברים, אני לא צריך לשכנע אותו, ולא צריך לשכנע את עצמי, ואין לי מה לחשוב על זה בכלל. לא, די. לא צריך לחשוב, אין לי, ההפך, מי שמתחיל לחשוב, מתחיל להגיד, רגע, למה לא, תקשיב, יש סיבה הזאת, זה יותר גרוע, כל המוסיף גורע פה. כי יש דבר ש, מה זאת אומרת, מה יש בכלל לחשוב? עצם זה שחושבים זה כבר נורא. כן, זה נקרא, התמים זה נושאים שאין מה, אין מה, אין מה לחשוב על זה בכלל. קשור לרמב״ם, קשר והפרקים, זה קשור, זה קשור קצת לרמב״ם. אבל אנחנו יכולים לומר שיש אפילו דברים, גם הרמב״ם יכול להיות שהוא יגיד, שיהיו דברים שכיוון שהתורה צוותה, אז זה גם אדם יכול להיות תמים בהם. זאת אומרת, נכון שאני כובש, אבל אני כובש בתמימות. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא אמר, אין מה להתלבט בזה, אין מה לחשוב יותר מדי. ככה, השם אמר, אז ככה עושים. על מה חושבים? חושבים על דברים, או אם הקדוש ברוך הוא לא אמר, או שלחשוב איך ליישם, או דברים כאלו. אבל מחשבה, תחבולה, מחשבה יתרה, זה רק על דבר שהקדוש ברוך הוא לא אמר, או שהוא לא אמת ברורה. משהו אמת ברורה, אז אין מה לחשוב. המחשבה היא דבר מאוד מאוד גרוע. היא מזיקה מאוד. היא מחלישה, היא מבלבלת. המחשבה, בזמנים מסוים, מקומות המסוים, היא מחלישה, היא מבלבלת, היא מתאה, והיא הורסת את התכונות הבריאות שנמצאות בתוך האדם. יש לאדם תכונות בריאות, והוא יכול להרוס אותם על ידי מחשבה. מחשבה שיכולה לקלקל. וזה נקרא למשל בוגד. מה זה בוגד? אדם בוגד זה אדם שהוא, הנאמנות שלו מוטלת בספק. זאת אומרת שהוא מלא סימן שאלה. הכל סימן שאלה. אני נאמן לך, אולי פה לא, אולי כן, אני לא יודע, תלוי, תבדוק.
זה נורא והיום. מה זה אדם שאתה סומך עליו? אתה יודע שהוא תמים, זאת אומרת, החלטנו שאתה... סומך עליו, סומך, זהו. לא יקרה שום דבר, זה לא משנה. אתה יכול לסמוך עליו, זה אדם תמים. זה תמים, כי הוא לא מרשה לעצמו לחשוב בכלל על האפשרות לא להיות נאמן. זה התמימות שלו, ולכן אתה נכון, הוא אדם כל כך נאמן. לכן הבוגד הוא הפך התמים. כי הבוגד הולך בתחבולות, ולכן יסחו בכוח ממנו. זאת אומרת שבסוף מי שבוגד, הוא שומט את הקרקע מתחת לרגליו. כמו שאומר שהרשעים מארץ יכרתו ובוגדים יסחו ממנו. זאת אומרת, הם עוזבים, הארץ נשמטת מהם. למה? כי אם אין שום דבר שהוא מוחלט, וכל דבר הוא בעצם נתון למחשבה, אז לאט לאט אין קרקע לעמוד עליה. כי אנחנו בסוף עומדים על קרקע, אנחנו חייבים לעמוד על קרקע, לעמוד על דבר מוצק. אנחנו חייבים כבני אדם לעמוד על כמה דברים שהם לא נושא לדיון. כי הם נושא לדיון, כל זה נושא לדיון, זה נושא לדיון, אין לנו שום קרקע לעמוד עליה. אז הבוגד הוא בסוף שומט את הקרקע שהוא עומד עליה, אין לנו לעמוד על שום דבר. כי כל נושא הוא נושא למחשבה, כל דבר אפשר להתלבט עליו, כל דבר אולי, אולי כך, אולי כך, אני לא יודע, צריך לחשוב, צריך להתלבט. יש מה לחשוב, אז לאט לאט אין שום דבר מוחלט, וכשאין שום דבר מוחלט, אז אין קרקע לעמוד עליה. אין שום דבר יציב בחיים, והרשעים, אומר, הבוגדים, סובלים מחוסר יציבות, מחוסר ביטחון, ממשבר, משבר מאוד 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 קשה, שום דבר לא ברור. אין... שמי שאומר לך משהו, אתה מאמין לו. אתה לא יכול להאמין לאף אחד. אתה לא... לגנוע, אתה לא יודע, אנשים לא בטוח שהם לא יגנבו, לא בטוח שלא משקרו, לא בטוח שלא ירצחו, הכל לא בטוח. אז סלף בוגדים משדם, מה שנצרק זה רק לצרות ברוח, אלא זה שום נקודת אחיזה. בספרי, כשאתה תם, חלקך עם השם אלוקיך. דוד אומר, ואני בתומי תמכת בי, ותציבן לפניך לעולם. כן, מי שתם, אז הוא חלקו עם השם, הוא ניצב וקיים. כן, מי שתם, זאת אומרת שהוא, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, קבע דברים מוחלטים, יש דברים מוחלטים ויש נקודה מוחלטת, אז זהו, המוחלטות היא נצחית, היא נשארת תמיד. ולכן, התו של תמים, תהיה עם השם אלוקיך, היא גדולה. לרמוז על המדרגה האחרונה שמגיע אליה מישהו תמים, שיש לו קיום נצחי ואין שולטים בו מתנגדיו. כמו שאמר דוד, אני בתומי אלך, פדני וחנני, כאשר הוא הולך בתומו, הקדוש ברוך הוא פודה אותו מסוניו, אשר לא ישלטו בו. יותר על זה, כאשר אני דרך מקיים אותו, עוד שהוא נצחי לגמרי, כמו שמרחך כתוב, השני, ואני בתומי תמכת בי ותציבני לפניך לעולם. שני דברים שנמצאו בתמים, אחד שהקדוש ברוך הוא פודה אותו מיד סוניו, ויש לו קיום נצחי עם זה. כן, פודה אותו מיד סוניו, זאת אומרת שהוא לא מושפע מגורמים חיצוניים. העולם הפנימי שלו לא מתקלקל. זה נקרא שאדם פדוי. פדוי מסוניו, זאת אומרת, הוא לא מושפע. לא מושפע מהסביבה. ובאופן חיובי, הוא דבק מאוד בעולם הערכי, והעולם הערכי הוא עולם נצחי, אז הוא יש לו נצח. עולמו הפנימי שייך למימדים נצחיים. ואלו שני דברים נרמזים בלשון זה, תמיד תהיה עם השם אלוקיך, כאשר הוא עם השם יוצא מאשר רוצים לשלוט בו, כאשר הוא עם השם מקבל איום הנצחי מן השם, כתכתיב, אתם דבקים השם לוקחים, קיים חולכם היום, הדבקות בו ידבר הגורם מקיום הנצחי. מי שמבין בחוכמה יבין שאלו שני דברים היו ביעקב, כי יעקב לא מת, זה הצד השלילי, זאת אומרת הוא לא מת, זאת אומרת זה כמו שהוא לא פודה אותו מיד אסונים, הוא לא מושפע מהמציאות, הדבר השני שהוא מאוד דבק, הוא נצחי, שצורתו חקוקה בכיסא הכבוד, כמו שהגמרא אומרת שצורת תם חקוקה, התם חקוק בכיסא הכבוד, זה הדגש שם. והיה יוצא מכל המתנגדים שלא שלטו עליו, עד שעלה על הכל מגיע את כיסא הכבוד, והיה מתאבק עם המלאך, היה מתנגד לו עד שהאבק מגיע את כיסא הכבוד, שזה הגמרא אומרה לי אסביר עוד המשך הפרק. כל זה בשביל שיעקב איש תם, סימן לזה שתם זה הפך מת. כי מי שיש בו מידת התמימות, אינו יוצא חוץ מתמימותו, אינו מתחכם בתחבולה כלל, הוא לא מפעיל את המחשבה במקום שלא צריך להפעיל אותה, לפיכך בעל המידה הזאת אינו שר מהשם. כי כל מי שהוא מתחכם, הוא יוצא בחוכמתו, החוכמה
היא באוכריו. יש מקום שהחוכמה היא לא טובה. הוא מוציא אותו חוץ לתמימות, משהו בעצמו. זה העשרה מהשם, כאשר יוצא מתחבולות חוכמתו. העשרה מהשם, נקודה. כן, אז אם כן, הגדרה, התחלנו הגדרה חשובה בתמימות, שזאת שמירה שאנחנו, יש נושאים שאנחנו לא חושבים עליהם. שהם לא, זה לא, לא, לא מפעילים, יש דברים שאסור, לא טוב לחשוב עליהם. זה הרסני לחשוב עליהם. זה הורס את החיים, ויעקב אבינו היה אדם שהחכם מאוד, אבל הוא ידע כל, להגדיר היטב היטב מה לא, לא, על מה לא חושבים. יעקב אבינו 20 שנה לבן מרמה אותו, מה הוא לא עושה לו, והוא לא מרשה לעצמו לחשוב אפילו שאולי הוא גם ירמה קצת. 20 שנה נוחי מחר, חילך אביזיך לא שיקלו, אלה צונך לא אכלתי. גנובתי יום, גנובתי לילה. עבד כמו 20 שנה, אכלה ניחורב, קרח בלילה ותדעת שנתי מאליי. אפילו לא עברה לו מחשבה שאולי מגיע לו קצת. קדם, נו, נו, לילה אחד הוא לא הסתובב לשמור על הכבשים. הרי לבן מרמה אותו כל הזמן. לא. הוא לא יצא, לא הרשה לעצמו לחשוב אפילו מחשבה כזאת. לא שהוא לא עשה, הוא לא חשב. זה נקרא תם. זאת אומרת, הוא לא נתן לשום גורם חיצוני להכניס לו מחשבה שהוא לא רוצה לחשוב אותה. הוא לא רוצה לחשוב בצורה כזאת. הוא רוצה לחשוב, כמו שהרמב״ם כותב בהלכות פועלים, שיעקב זה הפועל. ככה עובדים, עבודה, אני מקבל כסף, ככה אני רוצה לחשוב. כי ככה נכון לחשוב. אני לא רוצה לחשוב מחשבות אחרות בכלל. זאת תמימות. תמים תהיה עם השם אלוקיך. זה הכל בתוך המחשבה. עוד לפני המעשה. אנחנו נראה שהמהר"ל מאוד מדגיש את הדבר של של המחשבה. טוב, בעזרת השם נמשיך. חודש טוב, תעסוקה, בשורות טובות.